נפתח איתך כתבנו הצבאי נועם אמיר, ועם החזית המתחממת בדרום, מה הערכות במערכת הביטחון? תראי, הערכות במערכת הביטחון שהאירוע הזה נמצא ככל הנראה כבר מאחורינו. נכון שבעזה עוד מלקים את הפצעים, אבל צריך להבין שהחיבור הזה בין חמאס לג'יהאד איסלאמי לא עושה לנו טוב מבחינה ביטחונית. ברגע שיסיימו שם את האירוע, הערכה היא שבסופו של דבר הג'יהאד האיסלאמי כן ינקום על כך. הערכות התבססו על כך שאתמול בלילה, כבר אתמול בלילה רצו לירט כמה רקטות לכיוון עוטף עזה, ובעיקר על החלק הקרוב, זאת אומרת יותר פצמרים, פחות רקטות ארוכות טווח, כי המטרה הייתה שלהם להעביר מסר שהם לא מוכנים להבליג על מה שקרה. אבל מי שמנע את זה, מי שעצר את ההשתוללות של הג'יהאד האיסלאמית לעבר הגבול שלנו, זו מצרים, שנכנסה עמוק לתוך הסיפור הזה בשעות מוקדמות אחרי הפיצוץ של המנהרה, ואחרי שהתברר שבכירים רבים מהג'יהאד האיסלאמי קבורים תחתיה, אבל צריך לומר, לא נגברו אחרי ההפצצה, אלא בתופעות הליווי של ההפצצה. והסיפור הגדול פה הוא שכנראה הג'יהאד האיסלאמי ינסה לבצע איזשהו פיגוע או פיגוע על הגדר. פרשנות שלי, אולי אפילו ניסיון פיגוע של יציאה ממנהרה נוספת, כי אין ספק שיש עוד מנהרות חודרות. מנהרות הגנתיות יש המון, מנהרות חודרות יש מספר מנהרות בודדות, שצהל אולי יודע עליהם, אולי לא יודע אם זה אני לא יודע. מה שבטוח זה שג'יהאד איסלאמי לא יעבור לסדר היום. מתי זה יקרה? תפיסת העבודה שלהם היום דומה למה שקורה עם החיזבאללה, בזמן שנוח להם, בזמן שמתאים להם. הנה דברים שאומר היום ראש הממשלה בביקור בדרום, דברים שאולי מחזקים קצת יותר את ההרתעה דנה. We seek peace with all our neighbors, but we will not tolerate any attacks on our sovereignty, on our people, on our land, whether from the air, from the sea, from the ground, or below the ground. We attack those who seek to attack us. And those who contemplate that, I strongly advise you, do not test the will of the state of Israel or the army of Israel. כן, ולנושא אחר, נועם, האירוע הבוקר סמוך לנבי צלח, מה שהחל בניסיון פיגוע מסתיים בחקירה פלילית של חיילים. נכון, כן, נזכיר רק מה קרה שם, צוות של גולני, כוח של גולני שמאבטח שם את הגזרה, מזהה איזשהו רכב חשוד עם שני פלסטינים, פלסטינית ופלסטיני, שנוהגים בו, הם מבצעים נועל מעצר רכב, הרכב לא נשמע לקריאותיהם, בשלב מסוים עוברים לנועל מעצר חשוד, אפילו מגיעים משלב הירי של הנועל, כתוצאה מהירי הזה הפלסטיני מת במאוחר יותר בבית החולים, והפלסטינית שמתברר מאוחר יותר שמדובר באחותו, נפצעת באורח קל עד בינוני. אם היום הם מתחילים לחקור את האירוע הזה, לנסות להבין מה קרה שם, בסופו של דבר מבינים שזה לא היה ניסיון פיגוע, לפשוט נהג פלסטיני שלא שמע לקריאותיהם. במקרה הספציפי הזה מחליטים בצהל לפתוח בחקירת פלצח כן. לשני הלוחמי גבעתי שביצעו את המעצר, ופה צריך להבין כל אירוע שמסתיים בתוך שטחי היוש, בתוך שטחי ישראל, ואין לו אוריינטציה מבצעית, ונגמר בהרוג פלסטיני באופן אוטומטית נפתחת חקירת מצ"ח. עכשיו החיילים יצטרכו כן. להסביר בחקירה הם חשו באיזושהי סכנת חיים, אם הם ביצעו את הירי הזה כדי למנוע פגיעה בחייהם של אחרים, אם לא יצליחו הם יהיו בבעיה גדולה, אני מקווה מאוד שכן. כן, נחזור למתיחות הביטחונית, כתבנו המדיני אלירן טל, אי אפשר בלי התגובות הפוליטיות והאימות בין שר הביטחון ליברמן לשר נפתלי בנט. זה כבר לא קרב ראשון ביניהם, אני זוכר לפחות ארבעה מאז כינון הממשלה האחרונה, וכנראה יהיו עוד כמה בעתיד הקרוב. זה מתחיל מהודעה של דובר צהל מנליס אתמול, ולפיה לא הייתה כוונה לסיכול ממוקד של אותם אנשי ג'יהאד איסלאמי בפיצוץ המנהרה. זה נועד בעיקר כדי להרגיע את השטח בדרום ולמנוע הסלמה אפשרית. שומע את הדברים שר החינוך נפתלי בנט, שכנראה מאוד רוצה גם להיות שר הביטחון בממשלה הבאה, וטוען שמדובר במעין התנצלות רפה של צהל כלפי האויב, ורואה את ההודעה הזו של דובר צהל כהודעה מיותרת לחלוטין. ליברמן שומע את הדברים וממהר לגבות את צהל, לא רק מגבה, הוא בא ואומר, הדברים האלה פוגעים בביטחון המדינה, לא פחות, ואיך בנט מגיב, בואו נשמע. פעולת צהל הסירה איום ביטחוני חמור והעבירה מסר ברור. ישראל לא תתנצל על הרג מחבלים, אלא תעשה זאת ככל שידרש. כי הקם להורגך, השכם להורגו.
כן, חבר הכנסת אמיר אוחנה, חבר בוועדת חוץ וביטחון, קשה לצפות את תגובת הג'יהאד האיסלאמי לעניינים בדרום. אתה צופה הסלמה? קודם כל, צריך להגיד, הצינור שבחרו בו בצהל, בעיניי, להביע את מה שרצו להביע, ויכול להיות שיש מקום להביע את זה ולהרגיע את השאר, אבל יש צינורות מקובלים יותר, שקטים יותר, כדי לעשות זאת ולא להגיד בפומבי. להפך, העמדה הפומבית צריכה להיות כן ירבו. כל מחבל שנהרג, אנחנו צריכים לברך על זה, זה פחות סכנה לאזרחי אתה ישראל. אתה רואה דובר צהל יוצא לשידור ואומר, אנחנו מברכים על מוצא של שתוק, המחבל. אז שישתוק, אז שישתוק. אז שישתוק, אם אפשר לשתוק, אפשר לשתוק. אני לא מצליח לראות דבר כזה קורה בשום קונוטציה. ואם צריך כידוע לך, אפשר להעביר מסרים למי שרוצים להעביר, איזה מסרים שרוצים, גם מסרים שמרגיעים את השטח. לא צריך להגיד... דרך המצרים למשל. לא צריך להגיד לא הייתה כוונה, ואמירה שמתפרשת... אגב, אזרחים פונים אליי. תרשה לי לצטט אותו, כי אני הייתי בתדרוך. נשאלה שאלה. האם ידעתם שיש פעילים בתוך המנהרה? תשאל, בוא נשאל את הצופים שלנו. אין לנו מושג מה יש לנו רואים לה, וזה גם לא מעניין שלנו. אותנו. לנו, אנחנו לא באנו בכוונה להרוג פעילים. שמה. באנו בכוונה לפוצץ מנהרה. מי הבין שמדובר פה בהתעצלות? אל תבלבל עם העובדות. זאת העובדה, אני הייתי שם, עם כל הכבוד. אל תבלבל עם העובדות. אבל גם הציבור הבין את זה. אז הציבור לא הבין את זה נכון. הציבור לא הבין את זה נכון. כי אחד הערוצים הוציא פוש מטעה, לא נכון, ועם כל הכבוד השר בנט, אם היה קצת יותר אחראי, היה מרים טלפון לדובר צהל ושואל אותו, תגיד, מה אמרת? ודובר צהל היה אומר לו, אני לא אמרתי דבר כזה. אבל חבר הכנסת, בוא נחזור למהות. אתה צופה הסלמה בימים הקרובים? אמרת בצדק קשה לצפות. אני חושב שיהיה להם מאוד קשה לעבור על סדר היום, על אירוע שמבחינתם הוא אירוע קשה. ולכן יש אפשרות, כמו שנאמר כבר קודם, שתהיה איזושהי תגובה. כמובן שזה עלול להביא להסלמה מהצד שלנו. אם התגובה שלהם תביא לאובדן חיי האדם של ישראלים, בין אם חיילים ובין אם אזרחים, אנחנו, גם אנחנו לא נוכל לעבור על כך לסדר היום, ואז התגובה שלנו עלולה ליצור כדור שלג, שבסופו של דבר נמצא את עצמנו בתוך מערכה. כן. אז צריך להתייחס לאירוע הזה בזהירות, יותר במסרים שקטים, פחות פומביים, כך הייתי מצפה גם מדובר צהל, בהחלט. וגם מגורמים כן, אחרים. כן, בעזה אלפים השתתפו בלוויות המחבלים שנהרגו במנהרה, מנהיג החמאס, אסמאעיל הנייה אמר בהלוויה, כי חמאס לא ימסור את נשקו וקרא להפסיק את התאום הביטחוני עם ישראל. הנה כתבתו של סלימן השפי. אלפים יצאו היום בהלוויותיהם של הרוגי ארגון הג'יהאד האסלאמי מהפגזת המנהרה על גבול רצועת עזה אתמול בצהריים מהתקפת חיל האוויר. בשטח מצרים משקיעה מאמצים אינטנסיביים כדי למנוע הסלמה. הג'יהאד האסלאמי מאיים בפעולת נקם נגד ישראל. سنستمر في الاعداد والتجهيز وسنستمر في المقاومه وسنستمر في כל מוקוונת לעדת מן אג'ל מוקוונת ותחריר. בהפגזת חיל האוויר לאחת המנהרות של הג'יהאד האסלאמי נלכדו למוות שמונה פעילים בכירים מאוד של הארגון, בכללם ערפאת אבו מרשד, מפקד החטיבה המרכזית ברצועת עזה, וסגנו חסן אבו חסנן. סלחנו שרפנו من יקטרב من هذا السلاح فهي خيانه لله ورسوله. ברצועת עזה מסרבים לקבל את הודעת צהל לפיה בהפגזת המנהרה לא הייתה כוונה לחסל בכירים בארגון הג'יהאד האסלאמי. ان استهداف الاحتلال للمقاومين الفلسطينيين هو استهداف للمصالحه ولجهود توحيد الصف الداخلي الفلسطيني. ההתקפה של אתמול הגיעה זמן קצר אחרי החלטתו של אבו מאזן לחדש את התיאום הביטחוני עם צה"ל. היום נשמעו קולות רבים מכל הקשת הפוליטית בשטחים הפלסטינים להפסיק לאלתר את מאמצי התיאום הביטחוני. אדעו מן אג'לי הרד אייضا על هذه الجريمه الى وقف التنسيق والتعاون الامني مع الاحتلال. הערכה היא שחמאס אינו מעוניין בהסלמה אחרי חתימת הסדר הפיוס עם הרשות הפלסטינית, שממנו הם מצפים לשיפור ניכר במצב ההומניטרי ברצועת עזה.